נעבוד על דברים בסיסיים כי זה משהו שלוקה בחסר, במיוחד אצל החבר'ה החדשים. אוקיי, אנחנו נרד לסוף למטה, אין מים, אין כלום, אוקיי? ולעלות למכוניות זה בעיה, אז כאילו, כל מה שקשור למים, כדורים ודברים כאלה, תיקחו איתכם. אני למשל לוקח איתי את התיק שלי, שיש שם כדורים וכל מה שאני צריך, ואפילו את הרעש פה, אוקיי? מי שחושב שאין לו מספיק מים איתו, אני חושב יש מישהו פה שלא יכול לרוץ בבהירות סף? יפה, אנחנו יורדים לשטח בריצה, אוקיי? למה? כדי להתחמם. וזהו, אפשר, איך שאני רד, בסדר, אני מוביל, כשאני אעצור, תעצרו, אנחנו נפעיל בלוז שלנו, ככה מתקדם. יש מישהו שעוד לא צריך להתארגן שמה? טוב, אם אפשר בבקשה, את החבר'ה המבוגרים, פשוט תסתדרו בשורה אחת, שורה שנייה, שתי שורות, ככה וככה. תתחיל לישון עם הסיגריה. טוב, בסדר, בלי שום קשר, זה קשור לחבר'ה החדשים. בסדר? זה רובה איירסופט, אוקיי? זה יורה כדורי פלסטיק. כרגע נכון לעכשיו, ממה שאני יודע, במהירות בין 120 ל-130 מטר לשנייה, אוקיי? הכדורים פה שוקלים 0.25 גרם, אין לי כוח לנוסחאות, זה די כואב, אבל זה לא כמו פיינבול שזה משאיר סימן כחול גדול, גם בטווח קרוב יחסית זה בסדר. אני מבקש, קודם כל משקפי מגן, תמיד על העיניים, כי אני לא הולך להסביר לאף אחד למה, בסדר? גם כן, אני לא לוקח שום אחריות על אף אחד פה, אחריותכם. משקפי מגן תמיד על העיניים. שנית, כל מה שקשור למעשה קונדס זה לא קורה פה, בסדר? אני לא תוקע באף אחד כדור כי הוא יצבן אותי או משהו כזה, בסדר? זה מאוד לא מתאים, זה גם עניין של אמון, כאילו, אמון בבן אדם, אתה לא הולך להשיב למישהו כמו שתבוא ותיתן למישהו בריתה בכל הכוח, אוקיי? זה לא עושים. כללי בטיחות, קודם כל אנחנו לא יורים בפנים, יורים בפנים לפעמים, אוקיי? מה זאת אומרת לפעמים? כשאני רואה את הבאדם מולי, אוקיי? למשל ניקיטה פה מולי, אם אני רואה אותו ככה, כמובן שאני לא אכוון לו לראש, מיותר. זה יותר קשה לפגוע, וזה גם יכאיב לו הרבה יותר, זה יכול לשבור שן, יכול לעשות נזק באף, אז אני אנסה לפגוע לו בגוף. אבל אם יש מישהו למשל שמתחבא בשיחים ורק הראש לא מציק, אז בוודאי שאני אראה לשם. בגלל זה מהחבר'ה הצעירים ביקשתי להביא משהו כמו חם צוואר, משהו שיחסה את הפנים, כי היום אנחנו נתרגל קצת מחסה, ומי שיהיה במחסה יראו עליו, אז בסדר? אז אני לא רוצה שמישהו יחזור הביתה עם אף מפוצץ, כמו שאני פעם באתי עם עבודה עם פרח באף, בסדר? זה לא נעים. זה מבחינת בטיחות. כשאנחנו לא יורים, אני מבקש שהנשק יהיה על נצור, אוקיי?